נשמי עמוק, קחי שאיפה ארוכה דרך האף ונשיפה דרך הפה. עוד פעם אחת, שאיפה שממלאת את הבטן ונשיפה שמרפה את הכתפיים, את הפנים, את הלסת. הניחי יד אחת על הלב ויד שנייה על הבטן התחתונה. הרשי לעצמך להרגיש את החום, את הקצב, את החיים. אמרי בשקט בליבך, אני כאן, אני נושמת, אני אהובה. כל נשימה שלך היא הזמנה לחזור הביתה, אלייך. הפצע הזה, זה שמופיע ברגעים שאת מרגישה לבד, שהמגע מתרחק, הוא לא באמת על ההווה, הוא זיכרון עתיק בגוף. המקום שבתוכך, שזוכר שהאהבה באה עם תנאי, שאת צריכה להיות יפה, נחשקת, מתאימה כדי שיאהבו. אבל עכשיו אין צורך עוד להיאבק על אהבה, היא כבר בתוכך. נשמי על המקום הזה בבטן. שם לפעמים מתכווץ האגן כשאת מרגישה לא נראית. נשמי לשם אור רך, שאיפה, נשיפה. כל נשימה מרפה את השרירים הקטנים, פותחת את האגן ומחזירה לשם חיים. אמרי בליבך, אני מחזירה את האש שלי, את הנשיות שלי, את הזוהר שלי. עכשיו תתחילי לנשום דרך הפה, נשימות מעגליות. שאיפה אל הבטן, נשיפה דרך החזה החוצה, בזרימה, בלי עצירה. הרגישי את האנרגיה מתחילה לנוע. אולי דופק, אולי חום, אולי דמעות. תני לזה מקום. כל שאיפה מזכירה לגוף שאת חיה. כל נשיפה משחררת שכבה ישנה של פחד, של מאמץ להיות מספיקה. אם עולה קול, תני לו לצאת. הנחה, צליל, נשיפה עם קול. זה השחרור, זה הלב שנפתח. אמרי בקול רך ואמיץ, אני לא צריכה להיבחר כדי להיות נראית. אני לא צריכה להיות מושלמת כדי להיות נאהבת. אני כאן, שלמה, חיה,
נושמת. כעת תרפי את הנשימה. תני לה לחזור להיות טבעית. שבי בשקט. הניחי שוב את הידיים על הלב והאגן. דמייני אור זהור שעולה מהאגן, עובר דרך הבטן, מתמלא בחזה ומתרחב עד הגרון. האור הזה הוא האנרגיה שלך, הוא האהבה שלא תלויה באף אחד. נשמי לתוכה. אמרי, אני נראית, אני נאהבת, אני מספיקה כמו שאני. האהבה שבתוכי מושכת אליי אהבה. תני לעצמך רגע אחרון של שקט, להרגיש את הגוף, את הנשימה, את הנינוחות. כשתפתחי עיניים, תדעי שאת יוצאת לעולם לא כנזקקת לאהבה, אלא כנוכחות שהיא אהבה.